נעבור את החורף, אחר כך נראה באוויר, באוויר. בינתיים שב תחת עץ הקלמנטינות, זה עונתי. קבל את הדין, זה נופל מלמעלה. תחשוב שזה גשם, תחשוב שזה חורף, אחר כך נראה. נעבור את החורף, אחר כך נראה. באוויר, אני אלבש חולצה לבנה ואחצה את החוף כמו מלך באוויר. נעבור את החורף, אחר כך נראה. באוויר, באוויר, נעבור את החורף ואחר כך נראה. קבל את הדין, זה נופל מלמעלה. תחשוב שזה גשם, תחשוב שזה חורף, אחר כך נראה. נעבור את החורף, אחר כך נראה. באוויר, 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 ועוד ביצוע מרגש מהאביב. איך המנטור שלך אוהב את האלקטרוני הזה. אבל תגיד, אני פעם אחת תראה אותך ככה בלי הפסנתר, אולי עם איזה להקת רקדנים מאחוריך? אולי חסידים. חסידים? נו, יש על מה לדבר. בול, כן, בול אני. חשוב על זה, עם אלקטרוני, הלחמנים עושים רק אלקטרוני. אחר כך זה רק אלקטרוני גם. איך היה, אייל? היה מצוין. הרגשתי טוב. הרגשת טוב עם זה? כן. ואיך עם הלבוש? ממש פריטי וומן בתימנית. בסדר, זה בסדר. בסדר, אתה גם עם הלוק נוח לך. אוקיי, לאייל נוח. משה, אתה אהבת את הכיוון? דבר ראשון, לפני שאני אתחיל, אני אשר קו, שלא יפרשו אותי אחרי זה לא נכון, אני חושב שהוא מוזיקאי ענק. באמת, הוא מוכשר ברמות, שלא להיכנס לעוד פעם דיאלוג כזה. אני לא בטוח, אני לא בטוח שזה הכיוון. שצריך לקחת אותך, זה אחלה ניסיון, זה הרבה אומץ, אז אני, כן. אני, זה כבוד. זה היה קצת הרגיש כמו הרבה סחוג על גפילטה פיש. לא הפוך. הרבה גפילטה פיש, הסחוג. קצת משהו שם לא התחבר לי, אבל זה גם אחלה שאתם הולכים ואתה לוקח את זה להרפתקאות. אני חושב שזה כל הקטע של דה וויס. בטח, ברור. באמת לנסות, ברור. זה קל מדי, חייבים, זה... כן. זה... הסבלנות היא חייבת להיות פה. לגמרי. כי אנחנו מנסים איתם הרבה דברים, ולפעמים זה עובד, לפעמים פחות. כן. זה בסדר גמור, אחלה לניסיון. לגמרי, לגמרי. אני מעניין אותי לדעת אם בכלל יהיה להתחבר לסגנון הזה ולקצב הזה. מעניין אותי. הוא ביקש את זה. באמת? כן, האמת היא שאלקטרוני זה משהו שאני כן דווקא מתחבר. ואני אגיד עוד משהו. לפני שהייתי לבמה, פיטר, הוא עוד שאל אותי מה אתה אומר, מה הולך להיות, איך אתה מרגיש. אז אמרתי שאני מרגיש שלם עם זה. ואני יודע שהביקורות יהיו פחות מתלהבות לעומת הפעמים הקודמות, ואני לוקח את זה בחשבון, וזהו, אני שלם עם זה, ואני חושב יותר על טווח ארוך ופחות על עכשיו, אז זה בסדר גמור. תודה רבה רבה. אז חשוב ללמוד ולהתפתח, ואנחנו נראה אם אתה תמשיך להתפתח איתנו בהמשך התוכניות. אל תתרחק, כי אנחנו עוד אותו נתראה שוב. בינתיים, תודה רבה לאייל. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.